או ילד שלי בעולם, ציפור אדם כמו כולם, מחפש את האופק. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, מזכיר לי אותך. אך נהיה לי לפני הגשם, צרצרים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. או ילד כששקט, אני יושבת במרפסת לנגן, מנגינות געגוע. או ילד תשתדל להגיע לכאן מהר, כך אני מבקשת בשקט. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, מזכיר לי אותך. נח לי אלי לפני הגשם, צרצרים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. תמיד יחכו לך. תמיד יחכו לך, תמיד יחכו לך. העולם האנושי בנוי הן שלאדם יהיה לו את מה שלשני אין, לעומת הן שלאדם לא יהיה לו את מה שלשני יש. והעיקר זה מתבטא ברגש. אם אתה שמח, אז תהיה סמוך ובטוח שיש עוד בני אדם כמוך שהם שמחים במידה שאתה שמח, עד גבול מסוים. עצם זה שאין של אדם לא יהיה לו את מה של השני יש, והכל מתבטא לאו דווקא אחד על אחד, אלא על פי מדדים של המערכת הגלובלית. שמח לשתף, ממני יוסי אלף. כוחות שמיימיים, כוחות השמיים והארץ, איך שלא נקרא להם.